בבקשה, דקה, שיט, בוא. דני, אתה גר בישראל ולא בירדן. בוס, welcome here, there's no problems. welcome here. בבקשה, איפה כניסה? למה יש שתעבור לגג? למה יש בית הדסה? אני אעבור לגג שלך. יש טוב? יש טוב? דבר איתי, אני אעבור לגג שלך. יש טוב? טוב? לא טוב. כן, אבל הגג הזאת היא גג שלי. זאת כל שלי, כל ארץ שלי. זה לא, זה בית שלי בו. למה תעבור לגג שלי? אתה רק חושב שאתה שלי, אבל כל המדינה זאת ארץ ישראל. לא, זה בו, ועברון לא ישראל, זה בו פלסטיניה בו. אני לא בתל אביב. מה זה פלסטינים? פלסטינים זאת קראו רק רומאים. בכלל זאת ארץ ישראל. Tomorrow we will take it down. You know it's disallowed. You זאת know. ארץ ישראל. Disallowed. זאת ארץ שלי. וכל מה שיש בארץ שלי הוא לא רק שלי, רק חברי לא תזעק, לא תזעק. אתה ממנוע, ירג'ע לביתך. לא תזעק, אני וביתי. אני עברתי שם, אתם עברתם לבית שלי. אתה ממנוע.